שלום לכל החברים שלי מגן שמש, מה שלומכם? אתם יודעים, היום אני רוצה לספר לכם סיפור לפני השינה, אבל אתם יודעים, בבית אין לי הרבה סיפורים, זה לא כמו בגן, כל הסיפורים שלי בגן, והגן נעול, ולא היה לי איך לפתוח אותו. יכול להיות שבהמשך אני אלך לגן ואני אביא סיפורים, אבל בינתיים מצאתי בבית סיפור שכשהייתי ילדה קטנה מאוד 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 אהבתי שמספרים לי אותו. אז לסיפור קוראים נשיקות, זה הסיפור, ואני רוצה שנקרא אותו היום ביחד, ואתם יכולים לראות אותו לפני שאתם הולכים לישון. אז הסיפור נקרא נשיקות. מי שכתבה אותו קוראים לה רותי קינן, ומי שצייר את כל הסיפורים קוראים לה אורה אייל. בבוקר אמא באה. אני מראה לכם את התמונות. בבוקר אמא באה לחדר, בשקט, והביאה נשיקה. לילדה הקטנה על קצה האף. הילדה הקטנה פקחה עין, ועוד עין. פייקה פיוק גדול ורחב. פייקה פיוק... קמצה את האגרופים ומתחה את הגב. וחייכה אל אמא חיוך רחב מלא שיניים. אני מראה לכם את התמונות. נשיקה ביקשה אמא והצביעה על הלחי. אמא ביקשה נשיקה. אמא ביקשה את הנשיקה על הלחי. אין לי, ענתה הילדה הקטנה, ופקחה זוג עיניים גדולות ואפורות. אין? התפלאה אמא. אין אפילו נשיקה אחת? תחפשי בבקשה אמא, אולי בכל זאת, אולי רק נשיקה אחת קטנה. הילדה אמרה, אבל אין לי, חיפשתי נשיקות. הנה הילדה. אבל איך זה? התפלאה אמא. הרי רק אתמול היו כאן כל כך הרבה נשיקות. לאן כל הנשיקות הלכו? לאן כל הנשיקות ברחו? אולי, שאלה אמא, אולי ישנה ילדה הקטנה בפה פתוח וכל הנשיקות שלה ברחו? יכול להיות שכל הנשיקות ברחו בגלל שהיא ישנה עם פה פתוח? כן, שאלה הילדה הקטנה, כן, ישנתי היום עם פה פתוח, ובגלל שישנתי עם פה פתוח כל הנשיקות ברחו לי מהפה. התבוננה אמא סביב, ובאמת, אתם יודעים מה היא ראתה? תראו את התמונות. בואו נראה מה אמא ראתה. נשיקה ורודה על קצה הווילון. הנשיקה התנדנדה על הווילון. תראו, הנה הווילון ויש עליו נשיקה, ואז יש פה נשיקה על הווילון, והיא התנדנדה בגלל הרוח. ואז היא מצאה עוד נשיקה צהובה בארון מתחבאת. תראו את הנשיקה הצהובה, הנשיקה התחבא בתוך הארון. נשיקה בצבע תכלת, מסתתרת מאחורי הדלת. תראו, כשפותחים את הדלת, הסתתרה פה עוד נשיקה. כל הנשיקות מתחבאות, כל נשיקה מתחבאת במקום אחר. ונשיקה גלגלה מרוב צחוק מתגלגלת. תראו איך היא מתגלגלת, הנשיקה בצבע סגול. והנה נשיקה אדמונית ממש ליד הכוננית, ושתי נשיקות כחולות מקפצות על הקופסה. תראו את הנשיקות, כל הנשיקות ברחו לה בתוך הלילה בגלל שהיא ישנה עם פה פתוח. ועוד נשיקה ירוקה מציצה מבעד לשמיכה הדקה. תראו, ברגע שהיא ישנה יש פה עוד נשיקה. באיזה צבע הנשיקה? על השולחן מרקדות 3 נשיקות ורודות. תראו את הנשיקות הוורודות שמקפצות על השולחן. הנה 1, 2, 3. 3 נשיקות מקפצות על גבי השולחן. ואחת צהובה מתחת לתיבה. תראו, עוד נשיקה מקפצת
פה, למטה, מתחת לתיבה. ואמא אומרת, מה נעשה עכשיו? איך נאסוף את כל הנשיקות? ניסתה אמא לגעת בנשיקה הוורודה, אבל היא מהר נעלמה. היא ממש מתחבאת לידה. וכך גם הנשיקה התכלת והירוקה והאדמונית והזהובה וכל יתר הנשיקות מתחבות כמו בועות. הן פשוט נעלמות. מה נעשה? אמא שואלת. קימתה הילדה הקטנה את המצח וחשבה, מה לעשות? מה נעשה? ואחר כך אמא אמרה, נראה, אולי בכל זאת נשארה נשיקה אחת קטנה. וכדי שאת, אמא, לא תהיי עצובה, חיפשתי ומצאתי נשיקה אחת צהובה. תראו איך היא מצאה את הנשיקות. היא מצאה נשיקה אחת. ונתנה לאמא נשיקה מתוקה. אתם יודעים איפה היא נתנה לאמא את הנשיקה? היא נתנה לאמא נשיקה על הלחי הרכה של אמא. ואמא צחקה, איזו נשיקה נהדרת. תראי, אולי יש לך גם אחת אחרת. והילדה הקטנה חיבקה חזק את אמא. ונשקה אותה חזק. נשיקה מצלצלת בצבע תכלת. ופתאום באו כל יתר הנשיקות והתייצבו בתור. עמדו אחת אחרי השנייה כל הנשיקות. נשיקה ורודה, נשיקה אדומה, נשיקה סגולה, נשיקה ירוקה. ואמא והילדה חיבקו אחת את השנייה עם 1001 נשיקות שהסתובבו מסביבן. הנה, הם התחבקו ותראו כמה נשיקות בכל מיני צבעים. ורק נשיקה אחת לבנה נשארה תלויה מהתקרה. היא התבוננה. היא הסתכלה מהתקרה ללמטה, איך הן מתחבקות. למטה על הילדה הקטנה שיש לה נשיקות כל כך יפות. המון נשיקות ונשיקות מאוד מאוד צבעוניות. ועל אמא שאוספת אותם בהנאה אחת אחרי השנייה ומדביקה אותם על הלחי שלה. וירדה לה על הנשיקה. וירדה לנשיקה בשקט והתיישבה בין אמא לבין ביתה. היא ישבה ליד אמא וליד הבת שלה. עוד נשיקה. וחיברה ביניהם בחוטים דקיקים. בחוטים של אהבה. תראו, הנה יש פה אפילו עוד אחת. ותראו איך הן מתחבקות ומסתכלות ומביטות אחת בשנייה. אז עכשיו נגמר הסיפור. אני מראה לכם עוד הפעם את הסיפור של הנשיקות. ואני רוצה שכל אחד יצייר לי נשיקה. אתם יכולים לבחור באיזה צבע שאתם רוצים. כל אחד יכול לצייר לי או נשיקה צהובה או אדומה, ירוקה, באיזה צבע שתרצו. ותשלחו לי את התמונות. נשתף אחד את השני, את כל שאר החברים, באיזה צבעים של נשיקות אנחנו עושים. וכשנחזור לגן, אנחנו נתלה את כל הנשיקות, או אפילו תשלחו לי תמונות של הנשיקות, ואני אחבר את כל התמונות של הנשיקות שלנו, ואולי נשלח אותם לתושבי הדרום, שעכשיו הם עוברים תקופה מאוד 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 קשה. אז אני בינתיים שולחת לכם המון נשיקות. ושיהיה לכם לילה טוב וחלומות פז, וניפגש מחר בבוקר.